אני חייבת לנפץ איזושהי אשליה שקיימת בקרב המטופלים. אף גוף לא בודק לא את הבטיחות ולא את היעילות של התוספים. לא משרד הבריאות, לא ה-FDA. אתם תגידו, רגע, רגע, לא הבנתי, אבל יש על התווית, נכון? כתוב באישור משרד הבריאות. מה זאת אומרת שאף רשות לא בודק? התווית הזאת אומרת שתנאי הייצור במפעל הם נאותים. זה אומר שאותן הקפסולות לא נרקחות על הרצפה, אוקיי? שיש מכשור, והמכשור הזה עובר ניקיון כמו שצריך וסטריליזציה כמו שצריך, אבל זה לא אומר שהם בדקו, נאמר, יש איזשהו צמח בתוך הקפסולה שבאמת עשו תמצית מהחלק הנכון, אוקיי? שנאמר, עשו תמצית מהעלים ולא מזרעים או לא משורשים. הם הריכוזים שנשמרים בתוך התכשיר הזה, שאין שם עוד דברים אחרים שאנחנו לא יודעים עליהם.